היי חברים, מה קורה? אני קים, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז בסרטון של היום אני הולכת להראות לכם קנייה די גדולה שעשיתי באורבן אאוטפיטרס. אם אתם לא מכירים מה זה אורבן אאוטפיטרס, זה אתר פשוט מדהים. יש להם גם חנות כמובן, אני אישית לא יצא לי להיכנס לחנות שלהם הפעם. עשיתי פשוט הזמנה ענקית ממש באתר אינטרנט שלהם ושלחתי את זה להורים שלי בארצות הברית. אל תדאגו, אני אעשה על המעבר של ההורים שלי סרטון שלם, מתישהו בהזדמנות שכזה כולנו נתקלם. אז עשיתי לשם הזמנה וההזמנה הגיעה אליי ואיזה כיף זה. ובאמת שזו הזמנה ממש ממש גדולה שעשיתי, זה דברים שהם כאילו, קניתי את כולם במבצע וזה דברים שהם כן קצת יקרים. פינקתי את עצמי, זה לא, הסרטון הזה לא בא במטרה בשביל להשוויץ, אני פשוט יודעת שאתם אוהבים סרטונים כאלה. בנוסף אני רוצה שתגיבו לי למטה בתגובות איזה סרטונים אתם הכי הכי אוהבים. אם זה סרטונים שאני חופרת ככה דברים שקניתי, אם סרטונים מצחיקים, DIY, כל מיני כאלה, תגיבו לי למטה ואני כמובן אקח את זה לתשומת ליבי. ובואו ננסה להגיע למטרה של 700 לייקים, זה הרבה, זה מלא, אבל כבר הגענו לזה והגענו אפילו ליותר, אז בואו ננסה להגיע לזה עוד פעם. ואם אתם חדשים בערוץ ואתם לא מכירים אותי, אז אני קים. היי, ואני אשמח אם תירשמו עליי, שתפו חברים, וזה יהיה הכי כיף בעולם. אני אוהבת אתכם מלא, ובואו נתחיל בסרטון. אז את רוב הדברים אני עדיין לא התנסיתי, חלקם כאילו אפילו עדיין עם טיקט. והדבר הראשון שקניתי זה דבר ממש ממש פשוט, זה הגרביים האלה, זה פשוט גרביים כאלה מגניבות, טמבריות, כל אני אוהבת לקרוא לזה. הם בעצם כאילו היו ממש ממש זולות, הם לא איזה דולר או שתי דולר או משהו כזה. וכשכבר סיימתי את ההזמנה, אז פתאום אני רואה אותה, ואני כזה, מה זה עוד שתי דולר להזמנה ענקית שעשיתי? אז הזמנתי אותם, זה פשוט גרביים לבנות, כן. אז אני בעצם קניתי 4 פריטי לבוש חוץ מהגרביים. אני לא הולכת להראות לכם אחד מהם, כי זה פשוט הגיע במצב נוראי, אני ממש לא נהניתי ממנו. אין מה לעשות, כשמזמינים מהאינטרנט, אז זה כזה תמיד יש את הסיכון, ומתוך 9 מוצרים שהזמנתי, רק אחד היה לא טוב, אז כאילו, מדהים. אז הדבר הבא שהזמנתי, וזה כאילו הדבר שאני הכי מאושרת שהגיע בצורה מושלמת והוא גם נורא יפה עליי, זה בעצם הרומפר הזה. יש לו טקסטורה ממש ממש יפה. מאחור הוא כזה גב פתוח עם איקסים, שזה מדהים, וזה בעצם אוברול של למה אני מאוד אוהבת את הסוג אוברולים האלה. ובעצם הם לא מתאים לבנות רזות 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 כמו המון אוברולים, כי זה כזה רחב ברגליים, אז זה מתאים גם לבנות עם יריחיים, וזה משהו שאני ממש ממש אוהבת אותו. הדבר הבא שהזמנתי זו השמלה הזו. אז שמלה גם לה יש טקסטורה מאוד יפה, היא שמלה כזאת מצמר אני חושבת. לבשתי אותה בימים שהם לא מאוד מאוד חמים, אז זה היה ממש כיף, כי זה מצד אחד היה לי נעים, מצד שני כאילו היה קצת קר, ואני אישית מאוד מאוד נהניתי מהשמלה הזאת. היא גם שמלה כזאת פשוטה, יפה, הגב שלה הוא כזה, הבד הוא פשוט שקוף, אז זה נורא מתאים ונורא יפה, זה כאילו בעזרת אקססוריז אפשר להפוך את זה מבגד ליום יום לבגד ללילה, שזה ממש מגניב. הדבר הבא שקניתי, שזה בעצם היה הסיכון הכי הכי גדול כי זו שמלה צמודה, זו השמלה הזו. זו שמלה בצבע בורדו מקטיפה, שיש לה כזה בחזה את הפסים האלה, כזה מאוד טרנדי עכשיו. אני אישית מאוד אוהבת את זה, זו שמלה מאוד בוגרת, ובעצם אני בת 18 וחצי, וכל החיים אומרים לי שאני נראית ילדה קטנה, ואני מאוד מתאמצת כזה לא לראות ככה, לא מתאמצת מדי, אבל אני פחות כאילו מנסה לשים דברים של ילדות, אפשר להגיד, לא של ילדות, אבל כאילו מנסה מאוד להדגיש את זה שאני בת 18 וחצי ולא בת 12. לא שיש לי חס וחלילה בעיה עם גיל 12, אבל אני עברתי את זה וזו התקופה קשה בחיים שלי, ואני נהנית להיות בת 18, אני חיילת, אני רוצה שיראו שאני בת 18. אז השמלה הזאת באמת היא מדהימה, ואחד הדברים שאני יותר אוהבת בה זה שלמרות שהיא צמודה, היא מאוד מסתירה את כל הפגמים, אפשר לומר, כאילו לא פגמים אלא כזה שומנים קצת שיוצאים, שבדרך כלל עם שמלות צמודות מאוד מודגש. עכשיו אני אעבור לשני דברים, שזה בעצם דבר אחד מתחום האיפור. אז לפני תקופה מסוימת היה באז מאוד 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 גדול על אודמים של ליים קריים, והרבה זמן גם רציתי להזמין אותם. הבעיה שלהם שזה אודם אחד עולה 20 דולר והמשלוח גם עולה איזה 10 או 20 דולר, ותמיד נמנעתי מלהזמין את האודמים שלהם כי זה כבר יוצא הזמנה גדולה אפילו להזמין שני אודמים, זה 50 דולר וזה ממש יקר. אז עכשיו שעשיתי את ההזמנה באורבן אאוטפיטרס, גם המשלוח היה חינם כי זה מעל 50 דולר, זה בחינם, וגם היה לאודמים של ליים קריים מבצע, הם היו ב-10 דולר במקום ב-20 דולר. אז הזמנתי שני אודמים, הזמנתי אחד שהוא ורוד, שהוא כזה יומיומי, סאמר, כזה ספרינג, משהו מגניב כזה, שקוראים לו פינק ולווט, והוא ממש יפה, ואני חייבת להגיד שאני כבר השתמשתי בהם מלא והם כל כך חמידים, זה כאילו, אני כבר התחלתי לא להאמין שאני יכולה לשים אודמים עמידים, כי כל אודם עמיד הוא נשאר עליי סבבה, אבל אחרי
כאילו שעתיים, שלוש, זה כבר יורד. כל עוד הם עמיד, כאילו יש לנו מים עמידים שגם נשארים עליי שעה כי הם כבר לא טובים. אבל פשוט חשבתי שיש לי בעיה עם השפתיים ששום דבר לא נשאר עליי. והם באמת נשארים הרבה זמן וגם כאילו הם לא משאירים. נגיד אני אעשה על היד, תראו. אין כלום, כאילו לא ישאיר לי כלום על היד. והאודם השני זה אודם חום, שזה מה שיש עליי. שכמה שים לה הבורדו, זה דברים שהם מדגישים את זה, שאני לא ילדה בת 12. כי בטח עכשיו אתם מסתכלים עליי ואומרים, מה זה האודם הזה? היא נראית מוזר. ואני מאוד אוהבת את זה, כי פתאום כאילו אני הולכת איתו ואנשים כבר לא חושבים שאני בת 12, אלא מבינים שאני בת 18, אפילו נותנים לי 25, שזה ממש כיף, כאילו אני יודעת שביום אחד אני אגיד יו, הלוואי ואני אחזור לראות בת 12, אבל כרגע אין מה לעשות ואני ממש אוהבת את האודם הזה בכללי, כאילו אני חולה עליו, אני שמה אותו יותר מיני תברוד, ולא קוראים שרום. כמו שאתם רואים הם מדהימים, פשוט מדהימים. ואיך אפשר לעשות הזמנה מיור בין ארפיטרס? בלי קנות דברים לחדר, כי בעצם מי שמכיר יותר בין ארפיטרס וגם אם אני לא טועה, עשיתי סרטון של DIY בסגנון אורבן ארפיטרס? אין מה לעשות, אורבן ארפיטרס זה המקום לקנות כל דבר לחדר. אז אני פחות רציתי לקנות קישוטים לחדר, כי אני יותר אוהבת להכין, וזה גם הרבה יותר זול להכין, וזה נראה אותו דבר, אבל תראו מה קניתי. הדבר הראשון זה דבר שחשקתי עליו ורציתי אותו כל כך הרבה זמן, אבל זה עלה $80. ובשביל פיסת בד כזאת, אני לא אשלם $80. בעצם ראיתי את זה פעם ראשונה אצל יוטיוברית, אני חושבת היילי משהו. היא יוטיוברית מארצות הברית, ובעצם יש לה את זה על הקיר מאחורי, כאילו זה הרקע שלה, ואני פשוט התאהבתי בדבר הזה, ונכנסתי לאורבן ארפיטרס וראיתי שיש כל מיני פאטרנס כאלה, והכי התאהבתי בזה, בסגול המושלם הזה, אני לא יודעת למה, אבל הוא פשוט, באמת, אני מאוהבת בו. ואז שעשיתי את ההזמנה, פתאום ראיתי שהוא עלה $20. אתם יודעים מה זה $20? זה כלום. זה כלום פשוט לדבר הזה, זה. אני משתמשת בזה כיסוי למיטה, וזה פשוט מהמם, כאילו, זה עושה לי חשק לסדר את המיטה, ואני לא אוהבת לסדר את המיטה. אני אוהבת לקום כמה שיותר מאוחר, ככה שיש לי בדיוק 5 דקות להתארגן ולצאת מהבית, ואז אין לי זמן לסדר את המיטה. הדבר הזה באמת, כאילו, יש לי את הרצון להשתמש בו. אז אם יש לי את הרצון להשתמש בו, אני צריכה לסדר את המיטה קודם. וזה פשוט מדהים. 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 והדבר האחרון, שזה עוד דבר למיטה שלי, זה בעצם כיסוי לשמיכה שנראה ככה, והוא פשוט יפהפה. גם זה בדרך כלל הכיסוי שמיכה שלהם עולים מלא מלא כסף. רציתי בהתחלה לקנות כיסוי שמיכה אחר, אבל הכיסוי שמיכה שלהם זה בשמיים קצת עפו, איזה $150, $200 ככה, ואני לא מתחברת למחירים האלה, אין לי אותם. ואז פתאום ראיתי שזה היה במפסד על $20-$30, שזה גם זה טיפה יקר, אבל לא מאוד מאוד יקר, זה כאילו מחיר סביר לכיסוי שמיכה, וגם זה כיסוי שמיכה שאני אשתמש בו הרבה, אז זה כאילו השקעה טובה, כן? זה השקעה מעולה. ואני מאוד אוהבת אותו, כאילו הצבעים שלו זה צבעים מאוד צבעוניים ויפים, אבל זה לא לבן, וזה מאוד, אני אוהבת את זה כי זה קצת שובר לי את החדר, כי החדר שלי הוא מאוד לבן, כמו שאתם רואים מאחוריי, כזה יש לי דברים ששוברים, אבל הצבע הכללי זה לבן, אני אישית מאוד אוהבת את זה, אבל כאילו לפעמים, אתם יודעים, בא לי לשבור. אז זה. זהו, זה היה כל הסרטון, כאילו לצלם אותו, מרגיש לי שזה לקח כלום זמן, ואני לא מצליחה לראות את כמה זמן עבר, כי אני בלי משקפיים, אבל נראה לי צילמתי, כאילו נראה לי קצת חפרתי לכם, אבל אם חפרתי ואתם לא אוהבים את זה, אז פשוט תגידו לי למטה בצורה נעימה, ואני לא אעשה לכם יותר סרטונים כאלה, אבל אני ממש מקווה שנהניתם, אם אהבתם תעשו לי לייק, אל תשכחו את המטרה שלנו של 700 לייקים, ואני ממש אשמח שתשתפו את הערוץ שלי עם חברים שלכם, ושכחתי להגיד, אני באחרונה מאוד מאוד פעילה ברשתות חברתיות, סנאפצ'אט, אינסטגרם וכל מיני כאלה, אז כל השמות יהיו למטה, ממש מקווה שנהניתם, אני אוהבת אתכם הכי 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 בעולם, ואני אפגש בסרטון הבא. Bye!